שלום וברוכים הבאים לערוץ תום, מוזמנים לעקוב אחרינו בכל הרשתות החברתיות. נמצא איתנו היום אדי כהן. שלום אדי, דוקטור אדי כהן המזרחן. שלום שלום. שלום וברכה. תראה, אתה אתמול מפרסם סרטון של חאלד משעל, מנהיג החמאס, שבו הוא אומר כמעט דברים מפורשות, ואנחנו נרצה לצפות בסרטון הזה, אך לפני זה פרסומת אחת ואנחנו נהיה איתך. ערוץ טוב מציין שנתיים להקמתו במשדר מיוחד. מובילי הדעה של הערוץ בשיחות עומק על מנהיגות, יהדות, משפט, חינוך ועוד. הצצה למאחורי הקלעים ורעיונות חדשים שלא שמעתם עד כה, אפילו לא אצלנו. במשדר נדון בתוצאות סקר טוב הגדול. בסקר נחשוף את האמת לשאלות שאף אחד לא מעז לשאול. כל הפרטים במשדר המיוחד, יום חמישי הקרוב, 25 בינואר, בשעה 5. היכנסו לקישור מתחת הנגן ותעברו לסקר. כן, אז אנחנו שוב איתכם ואנחנו מזכירים לכם, כמו שצפיתם עכשיו, סקר טוב הגדול, תהיו חלק מזה, תירשמו, תהיו שותפים, תצביעו בכל מה שצריך להצביע לקראת מלות שנתיים לערוץ הזה. אז שוב אדי כהן, אנחנו איתך, דוקטור אדי כהן, שלום. שלום, שלום. תראה, אנחנו נשמח קודם כל לצפות בסרטון, בקטע הזה של חאלד משעל, מנהיג החמאס. هم يتحدثون الان عن موضوع حل الدولتين ولذلك يتكلمون الان انه هذا المعركه 7 اكتوبر فتحت افق لموضوع الرؤيه السياسيه وهنا يعودون الى بضاعتهم القديمه حل الدولتين وهنا اقول مسالتين في حل الدولتين المساله الاولى نحن لا نقبل حل الدولتين هذا مصطلح مرفوض لانه معناه انك انت لك دوله موعوده ومطلوب انك ايضا تعترف بالدوله الاخرى اللي هي الكيان الصهيوني تعترف بشرعيته فهذه مرفوضة نحن نطلب تحرر تخلص من الاحتلال ونريد استقلالنا ودولتنا هذا عدوي أنا غير معني به دولتنا اللي هي أي دولة فلسطينية إحنا بالنسبة لموقف حماس وموقف الشعب الفلسطيني في أغلبية العظمى خاصة بعد 7 أكتوبر أظن تجدد الحلم والأمل فلسطين من البحر إلى النهر من الشمال إلى الجنوب لماذا الفلسطيني عليه أن يقبل خمس فلسطين ويصبح هذا هو الحل النهائي؟ خمس فلسطين أقصد فيها حدود 67 هي حدود 67 21% عمليا خمس فلسطين فلذلك لا فالآن قاعد تقول لي أبو الوليد أن بعد 7 أكتوبر إحنا حتى حدود 67 مش قابلين فيها إحنا نبي فلسطين من لا البحر للنهر الصورة أخي عمر على النحو التالي مشروعنا الفلسطيني اللي عليه شبه إجماع وطني فلسطيني حتى اللي عنده رأي مضطر أن يقوله بسبب مقتضيات السياسة لكن الإجماع الفلسطيني أو شبه الإجماع الفلسطيني حقنا في فلسطين لا تراجع عنه من البحر إلى النهر ومن رأس الناقورة إلى أم الرشراش أو خليج العقبة هذا حقنا الفلسطيني אז שוב דוקטור אדי כהן, אנחנו איתך, אחרי שראינו בעצם את הסרטון הזה, ממה שאני מבין ממנו זה שחאלד משעל אומר, בלי להתבלבל, לנו אין שום תכנון כזה, ואנחנו מתכוונים להיות בכל ארץ ישראל כולה, מהנהר ועד הים, אבל אתה כן מראה גם בקטע אחר שראיתי ברשתות, שבו הוא אומר שבעצם אנחנו יש איזושהי טקטיקה מסוימת, טקטיקה של לקחת חלקים כדי משם להתקדם, אני טועה? לא, אתה לא טועה, אני אתחיל מההתחלה, קודם כל, הוא מנהיג חמאס, חאלד משעל הוא מספר אחד בתנועת החמאס הטרוריסטית. הוא אומר שבטבח של 7 באוקטובר נפתח להם התיאבון. הוא רואה במעשה הטבח את חולשתה של ישראל, וזה הזמן שאנחנו נדרוש מדינה. עכשיו, הוא אומר, אני לא רוצה מדינה במסגרת פתרון שתי המדינות, מה זה אומר? הוא אומר במפורש, אני לא מקבל את פתרון שתי המדינות, אני מקבל פתרון מדינה פלסטינית. זה אומר לא למדינת ישראל. והוא אומר את זה בעל פה, מרס הנקורה, מראש הנקרה, חתה אום אל-רשרש, עד אילת. למה אני אומר את זה בעברית ובערבית? אני פונה לכל אלה שמאמינים מדינה פלסטינית, שרוצים מדינה פלסטינית, תפסיקו ליפול, הבחור אומר לכם, אנחנו לא רוצים אתכם, אנחנו נשמיד אתכם. מה עוד אומר ידידי היקר? הוא אומר בזמנו,
הכרנו, או שאנחנו כאילו נסכים בגבולות 67, אבל מה פתאום? זה 21% מכל מדינת ישראל, אנחנו רוצים את כל מדינת ישראל, לא חמישית של מדינת ישראל, אנחנו נסכים בכאילו, רק כדי שלא יגידו שאנחנו נגד השלום, ואז נפעל, זה אומר נלחם, כדי להשיג את כל המדינה. אני לא מבין את אלה שתומכים במדינה פלסטינית, אני אומר לך את האמת, או שזה הם הזויים לגמרי, או שאני לא יודע, אני לא רוצה להגיד דברים קשים, האיש הזה אומר לך, לא רוצה אותך לידי, זה או אני או אני, אין מה לדבר. דוקטור אדי כהן, תראה, אתה דיברת על זה מקודם והזכרת את זה, שמדובר באיזושהי סוג של תוכנית, שחלד משל יכול, בא לומר בעצם, אני מוכן לקחת חלק עכשיו, גבולות 67 נכון לשישה לאוקטובר, כדי משם להתקדם מה שנקרא, אבל אני זכור לי דברים שהיו ידועים ופורסמים בעבר, על ההבדל בין הרשות הפלסטינית לבין ההבדל בין החמאס, תמיד דיברו על זה שהערפאת, מה שהוא האמין בו, זה בעצם תורת השלבים, אבל גם פה אנחנו שומעים איזשהו ציון מסוים של תורת השלבים, אמנם היא אולי יותר עדינה, מה בדיוק ההבדלים בין תורת השלבים של ערפאת לבין חמאס? המטרה, אני משער שהיא אותה מטרה, אבל מה ההבדלים? כבר אין הבדלים, אני אגיד לך למה, כי קודם כל יש ביקורת רבה על חמאס, על מעשה הטבח, אז הוא מנסה להתמתן שנייה, יגיד אני אוקיי, אני 67, אבל אחר כך הוא אומר, לא לזמן רב, זה אומר, מה זה אומר? זה אומר משהו זמני, אתה תיתן לי גבולות 67, אני אשתוק איזה חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, ולאחר מכן אני אעשה לך עוד 7 באוקטובר. תשמע, אני רוצה להגיד משהו שאני באמת מאמין בו, מדינה פלסטינית זה אומר משמרות המהפכה, ליד כפר סבא, נתניה, חדרה, כולל טילים לעבר כל אזור תל אביב, רמת אביב. זה אחד. שניים, אם אנחנו לא נשמיד את חמאס, אנחנו נלחמים כל יום בחמאס, ויש הרבה הפצצות, אל תאמין לכל התקשורת שאומרים לך, הצבא לא יודע מה נסוג, או הצבא לא מפעיל עוצמה. זה לא נכון. הצבא מתקדם לאט לאט, אבל בטוח. אם אנחנו לא נשמיד את חמאס כיום, אנחנו נקבל 7 באוקטובר בכימים. אם הרגו לנו 1,500 איש, יהרגו לנו 150,000 איש. אין לנו ברירה, אלא ללחם ולשמיד את הדבר הזה ידינו. חלב משל, זה תנועת האחים המוסלמית, אלה ממומנים על ידי קטר. אם לא נחסל אותם עכשיו, יהרגו לנו 150,000. לא 1,500. לכן אנחנו צריכים להמשיך בפעולות הצבאיות בעזה. אז איך באמת אתה מסביר את זה שאנחנו רואים שלמרות האמירה אולי הכי מפורשת מהבן אדם הכי חשוב בחמאס, שאומר את הדברים בלי להתבלבל, מה המטרה הסופית שלו? איך אתה מסביר בכל זאת את הנהירה של השמאל אחרי פתרון חלומי כזה של שתי המדינות, כאילו זה איזשהו דבר שיש עם מי לדבר, אפשר עם מי לדבר, איך אתה מסביר את זה בכל זאת, את התפיסה הזאת, מאיפה היא נובעת? אז קודם כל, איך אתה מסביר שאני בן אדם פרטי, אני לא עובד בשום כלי תקשורת, אני עצמאי, חוקר עצמאי, איפה כל אמצעי תקשורת? מדוע הם לא תרגמו והפיצו את הסרטון הזה? אני שואל אותך שאלה, למה אדי כהן צריך לתרגם את הסרטון הזה? כן. למה? וגם חבריי עזרו לי גם לפרסם, גם לשים את הכתוביות. מדוע אני בן אדם פרטי צריך לעשות את זה, אני וחבריי? למה? איפה כל אמצעי התקשורת? ראו אותו ופחדו מהסרטון. אני אומר לך, כן. הוא לא עבר מתחת לרדאר, הם יודעים. אמצעי תקשורת הגדולים בישראל ידעו על קיומו של הסרטון הזה, אבל זה פוגע באג'נדה שלהם, לכן התעלמו ממנו. זאת אומרת, אז אני מבין ממך שהסיבה לזה שהם לא מוכנים להתייחס
לסרטון הזה, או לכל מיני גורמים שמטריעים במפורש, תראו, זה המצב, אין לכם לאן לברוח, אתה בעצם אומר להם, אתה בעצם מסביר שכל הסיבה היא בגלל שהם פוחדים על האג'נדה. זאת אומרת, הדעה שלהם יותר חשובה להם, אולי עם איזשהו חשש שהוא קיומי. מהמדינה, מהמדינה, מהחיילים, מהכל, רק כדי שלא יגידו, אנחנו טעינו. זה האגו. וואו, אז אתה אומר שהאגו יותר חשוב להם מהחיילים ומהמדינה, זה... בהחלט, בהחלט, בהחלט. וואו, לצערי, טוב. אנחנו רואים את זה, אנחנו במלחמה, חיילינו נהרגים, והם מאשימים את הצבא והתקשורת, והם משמיצים את ראש הממשלה, והערבים לוקחים את הציטוטים וחוגגים. כן, כן, אנחנו ראינו גם בשבועות האחרונים, אנחנו רואים כל הזמן סרטונים שבהם הערבים משתמשים באמירות כאלו ואחרות, ישאל השואל התמים, אז מה אתה רוצה שאנחנו לא נביע את דעתנו? מה תענה לו? לא בזמן מלחמה. לא בזמן מלחמה. כן, זאת אומרת, אתה אומר, יש לזה אחריות מאוד כבדה, במיוחד בשעות האלה. אוקיי, אז תודה רבה לך על הדברים האלו, דוקטור אדי כהן. תודה רבה. ותודה רבה לכם שהייתם איתנו. מזכירים לכם, סקר הגדול שאתם תהיו שותפים, תהיו חלק ממנו לקראת מלאות שנתיים לערוץ, תהיו חלק, תודה רבה ולהתראות.